כמו שאתם רואים, פלמחים, אלון הולך להיכנס לים המטורף, רוח. לאט לאט תביא את זה. רוח 25 קשר. רוח 25 קשר, גסטים 30-35, בעומק נראה יותר. אומרים בחדשות, יש 30 קילומטר מהחוף, יש גלים של 6-7 מטר. אבל אלון ניסני. אלון ניסני, האחד והיחיד, הרווק הנצחי. לא מתפשר. הולך הישגיות, לא פחות חשוב. כמו שאתם רואים, אלון, אתה יכול לגזור מפה תמונות אחרי זה לפייסבוק שלך. היכרויות בפייסבוק. רווק בעל... רווק שעושה ספורט אתגרי. מתכונן לים, הולך להיכנס, כמו שאתם רואים הוא הולך להיכנס שם. נורון, צלה שם. לאט, תעביר לאט. הוא הולך להיכנס שם וכנראה הוא יצא שם. ואנחנו נצלם אותו. במידה והוא יצליח להיכנס, אז הוא יצליח להיכנס אבל צוחק מי שצוחק אחרון. צוחק מי שצוחק אחרון. הנה הקייק. יש פה התערבות על הנה אלון, מה אתה מוריש לי? מה? מה אתה מוריש לי? את ההונדה עם כל הגירה, דפוק. אוקיי, אבא של אלון, שמעת ההונדה שלי? זה אינטרנט עליהם. סגי מפנקת נותן לאלון פילוק אחרון. חברה שסגי מסכימה. ניסוי קטן אפשר? ניסוי? איזה ניסוי קטן אפשר? זהו, מספיק. הופה. איפה הווסט? וסט עליך אלון. הווסט? זה לא וסט טוב אלון. מה זה? מה כבסט? הצילו! הצילו! כל הדגים לצאת מהים! חבר'ה, אפשר להיפרד מאלון ניסני. יש דירה פנויה בפלמחים. דורון, יש לך את המספר טלפון של זה? משטרת החופים? לא. אבל לא רואים אותו פה. הנה אלון יושב על הקייק. מחכה שיבוא לקחת אותו. אלון יושב שם בזה, מחכה שהגלים יגיעו, יבוא לקחת אותו. הנה הפרגולה של פלמחים. יש קצת רוח. קצת הרבה רוח. הנה השלט, חוף לא מסודר, חצה אסורה. אבל אלון האמיץ לא מעניין אותו בכלל. מה לא עושים בשביל למצוא קלה ביוטיוב? הנה הגלים עולים ותכף יגיעו לאלון. הנה אלון בודק את הים. אנשים זה אלון ניסני עושה מתיחות. אלון רוצה להיכנס לים. טוב, נגמרו המתיחות. הנה הוא לוקח את המשות המאוד מקצועי ואת הקייק. חשוב להבין שזה קייק ב1,000 שקל. כן, חשוב להבין. יד שנייה. מרופא. לא רוצה לחכות שתרד ההתקפה, הוא נכנס ככה. לא, זה לא התקפה. תראה, וואו! יאללה, אלון על הקייק.